רוצים לדעת יותר על רומניה? תישארו איתנו כדי להזין לאנדרי ציטרון. מידע שימושי. השנה הצליחה עיריית בוקרשט להגיע ליעד בעניין החנייה הציבורית, עם הקמת 30 אלף מקומות חנייה חדשים, ומתכוונת להקים עוד 50 אלף מקומות חנייה בשנה הבאה. עד סוף השנה הנוכחית, תתחיל העירייה ליישם את מערכת מד החנייה מהדור האחרון, הוזמנו 300 יחידות. במקביל, העירייה, באמצעות חברת החנייה העירונית, השקיעה במכונות המפקחות על חנייה כדין. החנייה במקומות המנוהלים על ידי העירייה, המסומנים בצבע כחול, עולה 5 לי, כ-1 יורו לשעה, בימים שני עד ראשון, 8 בבוקר עד 8 בערב. מנוי עולה 30 לי, כ-6 יורו ליום, או 500 לי, כ-100 יורו לחודש. לתושבי המקום, חנייה עולה 50 לי, כ-10 יורו לחודש, 500 לי, כ-100 יורו לשנה. תשלום עבור החנייה בבוקרשט יכול להתבצע במזומן כלפי עובדים מורשים בחניונים שבהם הם נמצאים. עם כרטיס הבנק דרך האפליקציות לנייד amparkat.ro, parking bukuresht או qport.app. ב-SMS למספר 7458. ב-SMS ניתן לשלם לכל יותר 4 שעות, לאחר מכן ישנו צורך במנוי. דרך אפליקציית parking bukuresht והעמוד abonamente.cmpb.ro, שדרכו ניתן לרכוש מנויים ליום או לחודש. חברת החנייה העירונית השיקה גרסה חדשה של אפליקציית תשלום החנייה בניהול עיריית עיר הבירה. הגרסה החדשה מאפשרת חנייה ללא חשבון, תשלום מראש ותשלום בו זמנית עבור מספר מכוניות, וכוללת מפת עיר אינטראקטיבית, המסייעת למשתמשים לזהות את מקומות החנייה הנוחים ביותר על סמך מיקומם, כמו גם זמינותם. את הגרסה החדשה של האפליקציה ניתן להוריד מ-App Store ומ-Google Store. העירייה מתכוונת לעודד הימנעות מיציאה לעבודה ברכב פרטי וקיימים פרויקטים, כולל הרכבת המטרופוליטנית, בהתחשב שמי שמתגורר במחוז אילפו וליד בוקרשט, יכול להגיע מהר מאוד לתחנת רכבת צפון, ומשם להשתמש באמצעי תחבורה נוסף לעבודה. בכל הנוגע לתחבורה ציבורית, עיריית עיר הבירה נמצאת בתהליך מלא של שינוי צי הרכבים של חברת התחבורה של בוקרשט, עם הזמנה של 100 אוטובוסים חשמליים שיגיעו עד סוף השנה. במקביל צפויים 100 טרולבוסים לשנת 2024 שיסופקו החל מינואר. עוד 22 טרולבוסים ו-250 רכבות עירוניות יירכשו מכספים אירופיים. בעניין עמדות הטעינה לרכבים חשמליים, מתכננים בעירייה להתקין כמעט 350 תחנות ברחבי בוקרשט.